מה קורה אנשים? כאן טימור, ומה שאני רוצה להראות לכם היום זה איך מכינים שלט של הלו שמהבהב בעזרת רדסטון. כל מה שאתם תצטרכו זה לקחת רדסטון למפ, רדסטון ריפיטר, רדסטון וליבר. אוקיי, אתם פשוט כותבים הלו באנגלית ואתם בונים מוח. את המוח אתם בונים ככה, ארבע, חמש, אחת, אתם הבנתם? אוקיי, היה לי את כל הזמן של כל היום, אז הפלצתי בחדר. דקה, אם תתרק הדלת בחדר שלי, סליחה על זה, אני עכשיו אסגור אותה. כאילו עכשיו, אוי, שכחתי משהו. תצטרכו איזשהו בלוק, איזה בלוק שאתם רוצים. אוקיי. אוקיי. אוקיי, ככה. וככה. אוקיי, אנחנו מושכים את הרדסטון ככה. לא, עדיף ככה עם ריפיטרים. אוקיי. אוקיי. איי, איי, איי. אוקיי. אני פשוט עייף. גמור מהלימודים היום. אוקיי, אנחנו מחברים את שתי אלה. לזה. אוקיי, סיימנו עם אות H. דקה נסגור את זה. הנה. הנה. בואו נבדוק שהיא פועלת כפי שהיא אמורה להיות. נבדוק. לא. מזל שבדקנו. ועכשיו. עכשיו היא פועלת. אתם פשוט הייתם צריכים לשים ריפיטר כדי להאריך. אוקיי, עכשיו אתם מחברים את זה ככה. לא לשכוח לחבר בין הרדסטון בכל האותיות. אוקיי, אתם עושים ככה. אוי, מה אני עושה? ככה. אוקיי. עכשיו אתם עושים ככה. ככה. ככה, ככה, ככה. כל הכיוונים. ככה. וככה. ככה וככה. אוקיי, אתם מחברים את זה. כן. אל תגידו לי שגנבתי את זה מסטארקראפט פילמס. מסטארקראפט פילמס זה המדריך הראשון של זה, של שלט להלו. אבל יכול להיות שבאנגלית יש, בעברית לא ראיתי. אם יש, תגידו, אני אשמח לראות אותו. כן. אוקיי, עכשיו עושים אותו דבר ככה. אוקיי. אוקיי, עושים מדרגה, לוקחים את כל הרדסטון. עושים ככה. אני מלמד אתכם פשוט, אל תגידו שאתם יודעים כבר. בואו נראה אם זה פועל רק. בואו נראה. לא, לא עובר הרדסטון. אז אני אשים כאן ריפיטר כדי להאריך. הנה, שמתי ריפיטר ועכשיו זה פועל. אוקיי, עכשיו יש לנו את האות L. קודם כל עושים ככה. הנה, מחברים את זה ככה אליהם. עכשיו, זה את האות L אני לא כל כך אוהב לעשות, אבל יש שתי אות L במילה hello, אז אני פשוט אעשה את זה. הייתה טריקה קטנה בדלת, אני מקווה שלא שמעו את זה. אוקיי, עכשיו עושים ככה, עושים את זה, אבל אחר כך בואו נראה כמה זמן אנחנו מצלמים. אנחנו מצלמים 4 דקות. וואי, אני עושה את זה מהר. זה מדריך למתחילים ברדסטון. בואו נראה עכשיו אם אות L עובדת. בואו נראה. רק זה לא מגיע רדסטון. אז מה שאנחנו עושים עוד פעם, לוקחים את זה. עכשיו זה עובד. כן, עכשיו ה-HEL עובדים. שלושת האותיות האלה. עכשיו מגיעים ל-L השני. מה שעושים, אתם זוכרים, ככה. כן, עכשיו עושים ככה, מדרגה. הנה, עכשיו עושים ככה. אתם כבר רגילים לזה נראה לי. אוי,
לא משנה, אפשר ככה. זה לא משנה. אוקיי. עכשיו, לא צריך את זה. טוב, כן צריך. שים עוד אחד. כן. אוי, הייתה טריקה של הדלת. שנייה, אני חוזר. כי אני אסגר את הדלת. אוקיי, חזרתי אנשים. מצטער על זה. אוקיי, סיימנו את האות L. בואו נראה. עוד פעם. לא בחשמל. שים ככה. פותר. הנה, זה פתר לכם את זה. אוקיי, עכשיו האות הכי מסובכת והכי מעצבנת. אותה אני לא אוהב לעשות, אבל בשבילכם אני אעשה הכל. אני מודיע לכם את זה כבר. לא הכל, סתם, כן. הכל. זאת אומרת, אני לא יכול להציל לכם את החיים בזמן שמישהו בא אליכם. ונסה להרוג אתכם. סתם. דוגמה מפגרת. בסוף, אני אגיד לכם איך הכי יפה לדעתי לחשוף את זה. הנה עושים ככה, מעבירים את זה. עכשיו אפשר ככה, גם כאן. ככה. מעביר את זה. עכשיו צריך לחבר את זה לכאן. בואו נראה אם זה יעבוד. בואו נראה אם זה עובד. אוי, חשמל בכלל לא מגיע. לחלק מזה לא מגיע חשמל. למה רק לזה? אוקיי. אופסית, לא מגיע חשמל. הנה, עכשיו לזה מגיע חשמל. עכשיו רק שלושת אלה. אוקיי. עכשיו, אוקיי חברים, סיימנו. הנה השלט של לא מעבב. ואז אנחנו מצלמים 7 דקות. יש לי זמן. עכשיו אתם בוחרים איזה וול שאתם רוצים. ופשוט מסתירים את הרדסטון. אני אחזור אליכם שאני אסתיר את הרדסטון. אוקיי, חזרתי. מה קורה אנשים? וככה זה אמור להיראות. הנה אני הסתרתי. מאחורי זה יש כאן את הרדסטון. והנה השלט. תודה שצפיתם אנשים. וזה היה אחלה פרק בשבילי. להתראות ויאללה ביי.